נמצאים מול מנזר מר סבא, על שמו של הנזיר סבא. היסודות למנזרים הוקמו על ידי המאמינים של ישו, שהיו צריכים להפיץ את התורה בתקופה הרומאית, אבל הרומאית היו דת פגנית, דת של אלילים. אז הם התנגדו לאלה שרצו להפיץ את התורה של ישו, שזה אל אחד, אלוהים. ואז הם ברחו למדבר, חיפשו מים, חיפשו שקט וביטחון. המנזרים, אם אתם רואים, בנויים עם חומה סביב, כי הם צריכים, הם צריכים להגן על עצמם. זה כמו מבצר, מנזר חומה, מנזר מבצר. אנחנו נראה אותו גם בסנט ג'ורג' ונראה את זה גם בקאסר אל יהוד. האתר הזה נקרא קאסר אל יהוד. הנוצרים טובלים פה כזיכרון לטבילתו של ישו על ידי יוחנן המטביל. איכשהו טבל אותו, אף היונה מן השמיים, יונה צחורה, נחתה לו על כתפו והוא הפך להיות דמות אלוהית, הרואית,